התחלתי. דף כ"ט עמוד א', שתי שורות נעזור. איזה מסכת? מסכת קידושין. יפה. אחלה מסכת. תנו רבנן, הוא לפדות ובנו לפדות, הוא קודם לבנו. רבי יהודה אומר, בנו קודמו, שזה מצוותו על אביו וזה מצוות בנו עליו. כלומר, אם יש אבא שלא פדה את הבן שלו וגם אותו עצמו לא פדו, יש מחלוקת מי קודם לפדות, אם את בנו קודם או את עצמו. אמר רבי ירמיה, הכל מודין, כל איכה דליקה אלה 5 סלעים הוא קודם לבנו. מה טעמה? מצווה דגופי עדיפה. אם יש לו רק 5 סלעים, שזה סכום הפדיון, אז כולם מסכימים שצריך לפדות את עצמו, כי זה מצווה דגופי, מצווה על גופו עצמו. סיטואציה מצחיקה. כי פליגי, המחלוקת איכה דאיקה 5 משועבדים ו5 בני חורים. אם יש לו 5 סלעים רגילים ו5 משועבדים, שם המחלוקת. רבי יהודה סבר, מלבד הכתיב בתורה היא כתובה בשטר דמיה, ולכן ייקח את 5 הרגילים, יפדה את בנו, ואז יבוא הכהן ויקח את 5 משועבדים ממי שהלווה לו, בגלל שהחוב לכהן נעשה לפני שהוא לווה את 5 לסתם בן אדם. ורבנן סברי, מלבד הכתיב באורייתא עליו כי כתובה בשטר דמיה, וילקח מצווה דגופי עדיף. אין שום קדימות לכהן לקחת את זה מהלקוח, בגלל שזה לא נחשב כמו שהוא כתב בשטר, ואז עדיף מצווה דגופי, כי זה מצווה על עצמו. מה אתה חושב על הסרטון? הוא נחמד. כמה אתה הולך לקבל לדעתך? 100, זה ברור. זה ברור. בעזרת השם, שלא נשוויץ ולא נתגאה. אני חושב שצריך להוריד לו 10 נקודות על השוויץ. להתראות! רגע, רק נצלם את הנוף. רגע, צלם גם את הצלם. צלם. איזה נוף יפה יש בכפר בתיה, משהו. הרב אחלה בוחן, אהבתי את הרעיון. חיוך לסיום.